כמובן, טוב, אז אנחנו עד עכשיו כבר ראינו שני תפקידים שונים של בנק ישראל. האחד, קביעת יחס הרזרבה הנדרש, הRE, האחר, קביעת שיעור הניקיון, הפריים, ואנחנו רוצים לראות תפקידים נוספים שלו. בזה לא מסתיים תפקיד, אנחנו נראה עוד ועוד תפקידים שלו. אולי התפקיד המרכזי שלו זה מה שאנחנו בלשון העם מכנים הדפסת כסף, וזה אומר הדפסת שטרות והטבעת מטבעות. כלומר, בנק ישראל בעצם הוא קובע כמה שטרות ומטבעות יהיו בשוק. אנחנו, לסך הכל השטרות והמטבעות שישנם בשוק, אנחנו קוראים לזה בסיס הכסף. אנחנו מסמנים את בסיס הכסף באות H. אז אם נחשוב על זה, בסיס הכסף, או סך הכל השטרות והמטבעות שנמצאים במחזור, מתחלקים לשניים. חלקם נמצאים במזומן בידי הציבור, וחלקם נמצאים ברזרבה בידי הבנקים. אז אנחנו נסמן בתור CU את המזומן בידי הציבור, וה-RE כבר ידוע לנו, זה המזומן בידי הבנקים, מה שאנחנו מכנים הרזרבה. אז כלומר, מה שמתקיים הוא ש-H תמיד שווה ל-CU ועוד RE. כן. אנחנו נדבר על זה. נא לזכור שאנחנו בעצם, בגלל שאנחנו מדברים על בנקאות מודרנית, מבחינתנו כסף זה שני דברים שונים. אנחנו אמרנו, אנחנו מקבלים בתור הילה חוקי או מטבעות ושטרות, או אנחנו מקבלים צ'קים. לפיכך, מבחינתנו, כסף, שנסמן אותו בתור M, הוא שווה בעצם לשני דברים שידועים לנו. הוא שווה למזומן שנמצא בידינו, וכמו כן, הוא שווה לפקדונות עובר ושב, שעליהם כבר דיברנו. שני ההלכים האלה מבחינתנו אנחנו מוכנים לקבל אותם. כל אדם שייתן לכם צ'ק, אתם מקבלים את זה בתור כסף. באופן דומה, כל אדם שמשלם לכם במזומן, כמובן, אם אתם לא חושדים שזה מזויף, זה כסף. עכשיו, כמובן השאלה היא, איך מתוך כך, מה האמצעים שישנם לבנק ישראל לבוא ולשנות את כמות הכסף? כי מבחינתנו, מהיום ואילך, כמות הכסף זה לא מה שאנחנו בלשון העם חושבים על כסף, שזה לא בדיוק מוגדר עבורנו, מעתה ואילך, כסף זה האם הזה. או מזומן, דהיינו, שטרות ומטבעות, או כל אותם צ'קים שאנחנו יכולים למשוך אותם. כל הסכום שמותר לנו לכתוב עליו צ'קים. עכשיו, אנחנו רוצים עכשיו להתחיל לראות איך בנק ישראל יכול לשנות את הדברים האלה. אז שינוי אחד שכבר דיברנו עליו, ותכף נראה איך הוא משליך הלאה, הוא יכול לשנות את בסיס הכסף. דהיינו, יכול להדפיס כסף. אם הוא מדפיס כסף, הוא שינה את בסיס הכסף, זה גורם לשינוי בכמות הכסף שאנשים מחזיקים בכיסם, זה גורם לשינוי בכמות הרזרבה. אם יש שינוי בכמות הרזרבה, אנשים מפקידים יותר כסף בבנקים. אנחנו כבר ראינו שכתוצאה מכך הבנקים יכולים לתת יותר הלוואות,
דהיינו נראה גידול בכמות הפקדונות עוש. אז אנחנו אז נראה גם שינוי ב-M, שנובע גם משינוי ב-CU וגם משינוי ב-D. את כל הדברים האלה אנחנו רוצים להתחיל לראות אותם בצורה קצת יותר פורמלית. שאלות עד כאן. כן. נכון, נכון. באינטרפרטציה המודרנית שלנו לכסף כוללת הרבה מאוד כסף שבעצם נוצר על ידי המערכת הבנקאית, שיצרה יצרה משהו מכלום. זה אולי קצת משונה לומר את זה, אבל על ידי זה שאנחנו הפקדנו כסף בבנק, הבנק נתנו לו, הרשינו לו, ליצור הרבה מאוד מכלום. בהחלט. עוד שאלה? טוב. אז מה שמעניין אותנו לבוא ולחשב כאן כל מיני מכפילים שקושרים בין הדברים האלה ביחד. זה דבר אחד שנתחיל לעשות אותו עכשיו. אז אני מקווה שהמשוואות האלה ברורות. כן. בין H ל-M. אוקיי. בסדר. טוב, אז אני... אתה יכול ללך לשם. בסדר. אוקיי, אתם רואים, זה החסרונות לשבת שם. H זה בסיס הכסף, זה מטבעות ושטרות. אבל אנחנו היום מוכנים לקבל כתשלום לא רק מטבעות ושטרות. כאן אנחנו רק מקבילים את עצמנו למטבעות ולשטרות שישנם או שמסתובבים, שהם במחזור. אבל אנחנו היום מוכנים לקבל כתשלום צ'קים. צ'קים זה אומר שצריך לזכור שה-D הזה, אולי נכתוב אותו, D שווה ל-RE ועוד L. כלומר, הוא שווה, מה הסכום פקדונות העוש שיש בידינו? הם שווים לרזרבות שישנם, שאנחנו הפקדנו אותם, אבל הם שווים גם לסכום כל ההלוואות שיצרנו. לפיכך, מה שיש לי כאן זה שהם, שזה היצע הכסף או כמות הכסף במשק, שווה ל-CU ועוד RE ועוד L. כלומר, זה הרבה יותר גדול מאשר בסיס הכסף. ובכמה זה הרבה יותר גדול? תכף אנחנו נבוא ונחשב. לא, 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 זה הרבה יותר מזה. זה תלוי ביחס הרזרבה, תכף נראה בדיוק איך. האשראי זה ה-L. ה-L זה כמות ההלוואות, זה האשראי שניתן במשק. טוב, אוקיי, אז עכשיו אנחנו נתחיל לפתח את כל הדברים האלה, כי חשוב לנו לראות אותנו. אז יש כמה דברים שמעניינים אותנו מבחינת מה שאולי הדבר המעניין אותנו ביותר, הוא אם בנק ישראל משנה את בסיס הכסף, הוא מדפיס עוד שטרות, מה קורה לכמות הכסף במשק? זה הדבר שנקרא לו מכפיל הכסף. יכולה לפתח את זה, אבל אני לא רוצה לשגות, כאן יש 150 נוסחאות. כן, אוקיי. כדי לבוא ולחשב את זה, אני זקוקה להנחה נוספת, שאני אשחרר אותה תוך דקות אחדות, והיא מה כמות המזומן שאנשים רוצים להחזיק בכיסם. מהו ה-CU הזה? האם זהו סכום קבוע או זהו סכום שהוא תלוי בכמות הפקדונות שיש לנו? בשלב הראשון, מה שאני אניח, שאנשים תמיד רוצים להחזיק בכיסם סכום נתון. אם הם רוצים להחזיק בכיסם סכום נתון, ובא בנק ישראל והתפיס עוד כסף,
ברור לנו לגמרי ששינוי ב-H שווה לגמרי, שווה בדיוק לשינוי בכמות הרזרבות. בנק ישראל התפיס 1,000 ש"ח נוספים, אנחנו לא רוצים להחזיק בכיס את ה-1,000 ש"ח האלה, מיד אנחנו לוקחים, מפקידים אותם. אם אנחנו מפקידים את כל הכסף הזה בבנק, ברור שהבנק יכול עכשיו לתת יותר הלוואות. עכשיו אנחנו כבר מצאנו שמתקיים ש-RE ל-D, הגדרנו את זה בתור יחס הרזרבה הנדרש. ומתוך כך מצאנו ש-D שווה ל-RE חלקי RE. אני מתנצלת, אבל זה הסימונים המקובלים. זה תהיה הנחה. טוב, עכשיו בואו נראה מה קרה לפיכך במשק שלנו. אנחנו יודעים שדלטה M, שינוי בהיצע הכסף או שינוי בכמות הכסף, יכול לנבוע משני מקורות שונים. הוא יכול לנבוע מכך שיהיה גידול בכמות המזומן שאנשים מחזיקים, והוא יכול לנבוע משינוי בפקדונות עוש. אבל ההנחה שלנו הייתה שאנחנו לא נשנה את כמות המזומן שאנחנו רוצים להחזיק. לפיכך, השינוי בהיצע הכסף כולו נובע מהשינוי בפקדונות. לקבל השינוי בפקדונות העו"ש, אנחנו כבר יודעים. כל הכסף שלנו הופנה אל הרזרבות, והשינוי ברזרבות, אם נחלק אותו ב-RE, זה ייתן לנו את הדלטה D. במקרה הזה, היות ואנחנו אמרנו שאת כל התוספת הכסף שבנק ישראל מדפיס, הכל הולך לרזרבות, אז אני יכולה לכתוב כאן שדלטה RE זה דלטה H, וזה דלטה H לדלטה חלקי RE, ולכן מכפיל הכסף במקרה הזה, נא לשים לב, קיבלתי שדלטה M שווה לדלטה H חלקי RE, לכן דלטה M לדלטה H, במקרה הזה שווה ל-1 חלקי RE. בואו נחשוב רגע מה זה אומר. בנק ישראל התפיס 100 שקל נוספים, אבל כל הכסף הזה הופקד בידי הבנקים. הופקד בידי הבנקים, יש להם יותר כסף בכספות, נוצרו אצלם עודפי רזרבות. אז הם כמובן מנצלים את עודפי הרזרבות האלה כדי להלוות אותם. כמה הם יכולים להלוות? הם יכולים להלוות בהתאם ליחס הרזרבה הנדרש. התוצאה הסופית, שלמרות שבנק ישראל הגדיל את בסיס הכסף רק ב-100 שקל, אם אנחנו נמשיך באותו יחס רזרבה שהתחלנו בו רבע, אנחנו יכולים לראות שמכפיל הכסף הוא 4, דהיינו בסך הכל יש הגדלה בכמות הכסף במשק של 400. 100 זה השינוי בבסיס הכסף, 300 נובעים מכך שהבנקים המסחריים פשוט יצרו כסף נוסף, כסף חדש במשק. האם התהליך ברור? לא ברור לי אם אנשים בהלם או הכל ברור או... כן. השינוי בבסיס הכסף הוא 100. אבל במקרה הזה, זו הייתה ההנחה שלנו, ואני כבר אשחרר את ההנחה הזו. במקרה הזה אנחנו מניחים שאנשים רוצים לשמור את כמות המזומן שלהם ללא שינוי. לפיכך, את כל 100 שקל האלה הם הולכים ומפקידים ברזרבות. אז הדלטה הראי שלי הוא בדיוק אותה 100. אם אנשים יפקידו 100 שקל, יש לי עכשיו עודף רזרבות. עודף רזרבות, אני יכולה להלוות אותם. עכשיו אנחנו יודעים שדלטה D
שווה לדלטה RE חלקי RE קטן. כלומר, זה 100 לחלק לרבע שווה ל-400. עכשיו, מה אמרנו עוד? אמרנו ש-M שווה ל-CU ועוד D. אנחנו מקבלים כהלך חוקי או שטרות ומטבעות או פקדונות עובר ושב. לא השינוי בכמות הכסף יכול לנבוע או משינוי בכמות השטרות והמטבעות או משינוי בפקדונות עוש. כאן לפי הלכה אין שינוי בכמות השטרות והמטבעות. הכל הלך לרזרבות. אבל לעומת זה יש שינוי מאוד דרסטי ב-D. מה השינוי ב-D? כרגע חישבנו אותו. הוא 400. לפיכך התוצאה שלנו שכמות הכסף במשק גדלה ב-400. 100 זה בגלל שבנק ישראל התפיס או טבע מטבעות ושטרות חדשים. 300 זה אותן הלוואות שהבנקים נתנו, והם מאפשרים לאנשים לכתוב פקדונות עוש חדשים. אף אחד כשהוא מקבל צ'ק לא יודע אם הבן אדם משלם לנו מהלוואה, במקרה של מדינת ישראל האוברדרפט, או הוא משלם כי יש לו, הוא חסך מספיק כסף שהוא יכול לשלם, שיש כיסוי מלא לצ'ק שלו. מבחינתנו צ'ק זה הלך חוקי לכל דבר, ואנחנו מתייחסים לזה באמון מלא. וזה בדיוק מה שיש לנו. או תשלם לי במזומן, או תשלם לי בצ'ק. אבל סך הכל, בגלל זה שבנק ישראל הלך ושינה את בסיס הכסף, חל שינוי בכמות הכסף במשק. אז דלטה M לדלטה H במקרה הזה הוא 4. טוב, אז דיברנו על דבר אחד שאנחנו מכנים אותו, יש כאן הרבה מכפילים, למכפיל הזה הוא כל כך חשוב לנו שיש לו אפילו סימון מיוחד. המכפיל הזה, אני אחזור עליו שוב ושוב, אנחנו מכנים אותו בתור מכפיל כמות הכסף. מכפיל כמות הכסף. טוב, בדרך כלל החיים לא כל כך פשוטים, כמו בדוגמה הפשוטה הזו. ואני רוצה לשחרר את ההנחה הזו שהנחנו, שאנשים תמיד רוצים להחזיק סכום קבוע של כסף בידם. בדרך כלל זה הרבה יותר הגיוני לבוא ולחשוב שקיימת איזושהי פרופורציה בין המזומן שאתה רוצה להחזיק לבין פקדונות העו"ש שעומדים לרשותך. תחשבו על זה, בן אדם עשיר, הגיוני מאוד שהוא רוצה להחזיק במזומן אחוז מסך הכל הכסף העומד לרשותו, ולעומת זה אני ארצה להחזיק במזומן בכיסו סכום קטן יותר. אז די סביר שקיים איזשהו יחס שהוא CU ל-D, ואנחנו נסמן את זה בתור CU קטן. זה הפרופורציה של מזומן מתוך כלל פקדונות העו"ש שיש במשק.
טוב, בואו נחשוב לרגע מה קורה עכשיו. שוב, אנחנו רוצים לחזור על אותו סיפור שסיפרנו קודם. בא בנק ישראל ומשנה את בסיס הכסף. החליט להדפיס 100 שקלים נוספים. במקרה הזה ברור לנו לגמרי שזה מתחלק בין שינוי בכמות המזומן בידי הציבור לבין שינוי ברזרבות. הגיוני לפחות לחשוב על זה שחלק מהכסף שהציבור מקבל הוא רוצה לשמור בידו משום שהוא יודע משום שאם הפקדת חלק מה100 שקל האלה בבנק, ברור שהבנקים ייצרו הלוואות נוספות, זה יגדיל את כמות פקדונות העוש. אז אנחנו רוצים כאן לבוא ולחשוב איך מתחלק הכסף הזה. כן, לפני שאני אמשיך. כן. כן. למה CU חלקי D? כי מה ש... כי בוא נאמר, זו הנחה די סבירה. כי אם בנק ישראל, בוא נחשוב מה קרה קודם. בנק ישראל הגדיל את בסיס הכסף, נוצר כסף חדש במערכת. אז מה שנוצר, שיש לך יחסית מעט מאוד מזומן, יש לך חשבונות עוש מאוד מאוד גדולים. כל הזמן אתה צריך לרוץ ולהמיר מהפיקדון עוש שלך למזומן וחוזר חלילה. די לא סביר שבאמת אנשים רוצים להחזיק סכום קבוע. הרבה יותר סביר שתמיד אתה רוצה חלק קטן. אנחנו נדבר על זה, שנדבר על ביקוש לכסף, אני אומר עכשיו רק... אני אומר רק בשתי מילים תירוץ למה כן מחזיקים כסף. כשאתה הולך למלא דלק, אתה משלם במזומן. איך לומר? כל עוד המחירים היו סבירים. אתה הולך לשוק, אתה משלם במזומן. אתה הולך לבית מרקחת, כל הקניות הקטנות, אתה הולך כאן למזנון. אז השאלה באמת, האם כן או לא, אולי אנחנו צריכים לבוא ולומר שהשנים... לא, אני חושבת שמה שאתה עשיר יותר בכסף, בסך הכל... אז אנחנו נראה מה באמת, מה קובע ביקוש לכסף, אבל אנחנו נראה שעשירים יותר בדרך כלל מחזיקים במזומן סכום גבוה יותר. זה הנוחיות לפחות. אני לא שומעת, אז תחזור בבקשה על כל ההערה. אבל המשרתים המשרתים במרכאות כן מחזיקים לביצוע קניות כסף. אז אתה רק עוד יותר הופך את הבעיה חמורה. אתה אומר הפיליפיניות, אתה לא מאמין להן ולא תיתן להן את כרטיס האשראי. אבל אני צריכה לומר שאני חושבת על כל ההורים שנותנים לילדים שלהם את כרטיס אשראי ו... אבל איך הציבור יודע שבנק ישראל הדפיס עוד כסף? כאילו, מה זה אכפת לו? אוקיי. אז אתם כל הזמן מקדימים את ה... אתם רואים למה תיארתי את כל המצב הזה. איך הציבור יודע שבנק ישראל הדפיס עוד כסף? כשאנחנו נבוא למה שאני מכנה כאן, סעיף 4, אחת הבעיות העיקריות שלנו, ואני כבר מתארת סצנריו מאוד ממשי במשק. ממשלת נתניהו טוענת שהיא הולכת להפחית מיסים, אבל ממשלת נתניהו לא תצליח להפחית הוצאות. ואז איך היא תממן את הגירעון שייווצר? היא תבוא לבנק ישראל ותאמר לבנק ישראל, תדפיס כסף. נכון? זה צורת מימון מאוד מקובלת לגירעונות ממשלתיים. אז הציבור יודע שחל גידול בכמות הכסף. יש דיווח שבועי על כמות הכסף. אם אתה מתעניין, פעם בשבוע מדווחים מה כמות הכסף במשק. מה בסיס הכסף ומה כמות הכסף. זה אומר שאם כמות, אם אתם מדווחים את הכסף, על זה נדבר. נא לזכור שאנחנו עד עכשיו היינו בתקופות אבטלה. אז אנחנו יכולים לראות שניתן להילחם באבטלה
על ידי הגדלת בסיס הכסף, וזה יהיה לגיטימי וטוב. לעומת זה, כפי שאתה כבר רומז, אתה עלול גם להיגרר לאינפלציה, ואז זה יהיה רע מאוד. טוב. טוב, נא לשים לב שאנחנו כרגע ראינו, בנק ישראל הגדיל את כמות הכסף, חלק אנחנו נרצה להחזיק בכיסנו, אבל חלק אנחנו מפקידים. כמובן, מאוד מעניין אותנו מה קורה כתוצאה מהכסף שאנחנו מפקידים. אנחנו גם צריכים לזכור שה-M שלנו, שהוא הדבר שמעניין אותנו, שווה ל-CU ועוד D, כאשר ה-CU, כמות המזומן בידינו, הוא איזושהי פרופורציה של סך הכל פקדונות עוש. כלומר, M שווה בעצם ל-D כפול 1 ועוד CU. עד לכאן אני חושבת שאין בעיות. תאמרו לי מה פקדונות העוש במשק, אני יכולה לומר לכם מה כמות הכסף במשק. טוב, בואו נטפל בחלק הזה. שנייה אחת. אנחנו יודעים טוב, אנחנו גם צריכים לזכור, שזה דבר שראינו אותו כבר, ששינוי בפקדונות עוש, שינוי ברזרבות, גורר אחריו שינוי בפקדונות עוש. מה היחס הזה? זה יחס הרזרבה הנדרש. לפיכך, עוד אחת הלכה לי כאן לאיבוד. שנייה אחת. שנייה. אני אגיד לכם לאן אני צריכה להגיע. אנחנו צריכים להגיע זו התוצאה שאני צריכה להגיע לה, עוד שנייה אחת. כן, כן, הכל הם קטנים. זה אחד ועוד ציו קטן, R-E ועוד ציו קטן. זה מה שאנחנו צריכים להגיע. יש לי, חסרה לי הצבא אחת, תכף עוד שנייה אחת. כן? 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 CU כפול דלתא D, זה נכון? כן, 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 בסדר. בסדר.
רגע, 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 רגע. לא, לא, לא. רגע, רגע, רגע. H שווה ל-C U ועוד עכשיו לדלטה של C טוב, זה בסדר. טוב. אוקיי, מה אנחנו מצאנו? את ה-M הזה מצאנו כבר, הכל בסדר מצידנו, בואו ניקח את ה-H עכשיו. בלי הדלטות זה יעשה לנו את החיים פשוטים יותר. ואחרי זה נוסיף את הדלטות. אנחנו יודעים ש-H שווה לכמות המזומן ועוד הרזרבות. לגבי כמות המזומן, אנחנו יודעים שזה CU קטן כפול D. לגבי הרזרבות, אנחנו יודעים שזה RE קטן כפול D. לפיכך זה שווה ל-D כפול CU ועוד RE. לגבי M, מצאנו ש-M שווה ל-D כפול 1 ועוד CU. המסקנה מכל זה, שאם אנחנו נסתכל על M חלקי, אני עכשיו אוסיף דלטות בהכל, אז דלטה H שווה לדלטה D כפול C, C, U ועוד RE. ודלטה M זה דלטה D כפול 1 ועוד CU. עכשיו אני רוצה לחשב דלטה M לדלטה H. דלטה D מצטמצם בשניהם, ומה שנשאר לי, נשאר לי זה המונה, זה המכנה, וקיבלתי את מה שיש בראש הטור הזה. 1, 2, זה 3, ו-4, וזה 4 לחלק ל-3. כלומר, במקרה הזה, תכף אנחנו ניקח את הדוגמה הקטנה שלנו ונחשב אותה, ונראה שבמקרה הזה, אם בנק ישראל משנה את בסיס הכסף ב-100, התוצאה מכך שינוי הרבה יותר קטן בכמות הכסף במשק. אז אנחנו נחזור על הסיפור שלנו מקודם, של דלטה H שווה ל-100, ו-RE. כמו קודם, יהיה שווה לרבע, אבל בואו נחשוב שה-CU שלנו שווה ל-8 עשיריות. לא, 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 נניח שזה חצי, שיהיה לנו חיים קטנים, CU קטן. עכשיו בואו נראה מה קורה מכך. ניתן לראות אם אני אבוא ואציב שמכפיל הכסף עכשיו הוא 1 ועוד חצי, חלקי חצי ועוד רבע. כלומר, מכפיל הכסף הוא כבר רק 2. נא לזכור, קודם מכפיל הכסף שלנו היה 4. 100 שקל האלה עכשיו יצרו הרבה פחות כסף. איך ניתן להסביר את זה? אנשים רוצים להחזיק בידם עכשיו אחוז גבוה יחסית מכלל הכסף שלהם, לכן יש לנו איזושהי דליפה במערכת, דליפה לעבר ה-CU. בנק ישראל הגדיל את בסיס הכסף, נראה גידול בכמות המזומן במשק. אם יש גידול בכמות המזומן, יש פחות גידול ברזרבות. אם יש פחות גידול ברזרבות, ניתן לתת פחות הלוואות, ניתן לתת פחות הלוואות. התוצאה מכך, גידול קטן יותר בכמות הכסף במשק. בוודאי. ב-100%. כי מה שזה אומר, בנק ישראל הגדיל ב-100 וכמות הכסף במשק גדלה ב-200. אז אנחנו יכולים כבר לבוא ולחשב כמה הלוואות נוספות ניתנו במשק. 100. 150.
100. 50 נשאר אצל הציבור, 50 הגיע לבנק. תכף נעשה את החישוב אחורה, אם אתה צודק. אני חושבת שלא. אם אנחנו אומרים שה-M שלנו, הגידול ב... הדלתה H שלנו היה 100. תכף נתחיל מכאן, זה תמיד יותר ללכת מזה. דלתה H שווה לדלתה D כפול C U ועוד RE. לפיכך, הדלתה D, אם C U ועוד RE זה 3/4, אז דלתה D שווה במקרה הזה ל-100 לחלק ל-3 כפול 4. אז זה 133, זה התשובה, ולעומת זה ה-133 כפול 1 כפול 1.5, אני חושבת שנותן לנו את התשובה המקווה. חזרנו לתשובה בסדר. אז התוצאה שונה ממה שהייתה קודם. שאלות. טוב, זה הכל היום. יש, אולי אני אומר רק במילה, הקבוצה השנייה, אתם יודעים, אני עונה על שאלות ולעיתים איכשהו זה מסית אותי, הקבוצה השנייה קיבלה חומר קצת שונה, אני חושבת שאתם תוכלו לפתור את תרגיל הבית, בעוד שהם, אני אמרתי להם שהם קבוצת יום שני, אמרתי שתהיה להם בעיה בפתרון. אז בכל מקרה, נא להשתדל לפתור את התרגיל.